אז אנחנו משחקים בדייסי. זה משחק חדש, ואיזה מאני. אתה בת, let's go! לא, אני הבת? כן. נו באמת. אז לקחתי את הקרוסבו גזר. קרוסבו גזר. אין סוף יריות. זה נעול, זוכר? כן, אני זוכר. אנחנו אמורים ללכת בפסי רכבת, לא? כן, כן, בוא. אוקיי, אז עשינו משחק אחד קודם. בכיוון השני. אז עשינו משחק אחד קודם. בעצם לא צריכים להפיל את הגשר. צריכים לראות... בום, פגעתי. מרחוק פגעתי. זה מצולם, זה מצולם. בסיבוב הקודם היינו באמצע, ואז האחים הקטנים שלי, בלה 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 בלה, וכל זה. אז עכשיו אנחנו הולכים לנצח את כל זה. הדפקטים. דפקטדים. עזוב, זה נראה לי בכלל אינפקטדים? כן. כן, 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 דפקטדים זה נשמע כמו דפקט. אין שום דבר בלוקר נראה לי. או לוקר שלא פתחת. עוד לוקר שלא פתחת. יאל, מי לימד אותך לפתוח לוקרים? אתה יודע מה זה מעצבן? אני יכול ללחוץ על זה בשתי שיטות. פה, וככה על המסך. היי, אני רוצה לברוח. אז זה מעצבן אותי. לכאן צריכים ירוק, תזכור, מפתח. איך אני מחליף? מחליף למה? למפתח. אתה צריך ללחוץ על הנשק שלך. צריך ללחוץ על הנשק שלך. איך? איך עשית את זה? ככה. כן, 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 קוף, יופי. למה זה ככה? די, אני עושה נעילה. טובה? רגע, תפתח את הטלט בינתיים. מקסימום יהיה לך אינפקטד. פתחתי, טובה? רגע, הורדתי את הסיבוב האוטומטי שזה לא הפריע לי. היי, מי סגר לי את הדלת? היי, מי זרק עלי גזר? בוא הנה, שלונגלונג. למה מצלם את זה? גזר, וואי, זה כל כך קרוב לשלך. אחי, בוא נעשה כזה ציור. גזר עין. עוד גזר עין? גזר עין. אוי, לא יצא לנו טוב. רגע, חכה שזה עלם. אני... גזר עין. אני עשית גזר עין. גזר עין? גזר פה. לא. הנה, זה גזר פה. כן, גזר פה. יצא לנו פחות או יותר אם הגזרים לא נעלמים אחרי שנייה. בוא. פה לא אמור להיות שום דבר, נכון? כן, אתה בא? רגע, אני בודק. אני נלחם נגד אינפקטד. מה זה הדיבור הזה? תפסיק להגיד אינפקטדים. ביי ביי. פגעתי לו בבא. פה אין שום דבר אם אני זוכר נכון. כן. יש את הוונטה שלא מובילה לשום מקום. בדיוק. כאילו כן מובילה, אבל כרגע אין לנו את הדברים. תיזהר, אני זוכר שיש עוד אינפקטד. לא משנה עוד אין. הם פשוט מופיעים. כן, הם עושים ספאון, זה מה זה מעצבן. אוקיי, מה אתה רוצה לקנות? אתה רוצה גזר? כן. הנה, קח. תן לי שקל. אתה חייב לי שקל. הוא נעלם, אני יודע שלקחת אותו. תביא לי שקל. לא, הנה הגזר שלי, אתה רואה, לקחתי. ביי. אתה חייב לי שקל. לא, אני לא. שודד מסריח. אתה מקבל בן מהחנות. מה? לא, אני לא. כן, אני לא מכניס אותך לפה. אני עם תחפושת. מה קורה? אתה רואה, אני רושם פה, אתה מחוק מהחנות הזאת, אני לא מרשה לך להיכנס. היי, מה אתה נוגע פה? לך. טוב, אני לא הולך לבזבז פחות זמן. אינפקטד, רוצה לנשוך אותי. איפה הוא? בטוסיק. מכונה להריסה. אוי שיט, אמרתי, רוצה לנשוך אותי בטוסיק. אחי, אני עשיתי לו פעניים ופה. אוי, זה נעול. איפה אתה? מצאתי מדקיט. אני בודק אם אפשר לקחת מדקיט. כן, אפשר לקחת מדקיט גם אם יש לך חיים. אז אל תיגע סתם במדקיטים, אלא אם אתה בטוח שפגעו בך. מצאתי אינפקטד. מכונה טלוויזיה להריסה. כן, הרסתי כבר, סליחה. בואו אני עשיתי אחד אחרת. ששם. יופי, אז אנחנו שווים. שווים, יפים וגם קופים, אוכלים סמים. יש פה את הכרטיס. השגתי את הזה, מדקיט, אל תיגע במדקיט. אתה לא צריך את המדקיט, אל תלחץ. לוחצים ארוך, אבל למה? מה אם אין... איזה ילד... אותך אני מאשיר מאחור. למה אני לא יכול... יופי. אתה עשית את זה. אתה לא תעקוף אותי. אללה מחביר. אני ארביץ לו עם בורג. בוא הנה. אלימות פיזית מורבה. הוא רודף אחריי. עוד שנייה נתן לי אגרוף. הרגתי אותו. אתה לא עשית שום דבר. אני דפקתי לו מסמר לעין. אני סובבתי לו את... עזוב. עדיף לא לתאר מה עשיתי. סובבת לו את האגן. את האגן. מסובבים את האגן מצד לצד. היי, זה העיף לי את המוח, טרקת אותו. טרקת את זה עליי. זה לא הייתה אני. כן, ברו שכח שצריכים להרביץ, כן?
היי, איך אני פותח את זה? נמל לי... יופי. למה? זה לא כמו קודם. יש! שום דבר. תסתכל מה יש לי, ביי ביי. מה? ביי ביי. איפה אתה? תנחש איפה הלכתי, לא תדע. הנה אתה. אוי, רגע, אני חייב להפסיק להסתובב. נו, תחכה לי! אני בכלל לא מבין מה הקטע של ביי ביי. אני לא רוצה ביי ביי. לקחתי לך בשנייה שרצית לקחת. רגע, אל תיקח. מה זה היה עכשיו? היי, טרקת את הדלת. חוצפן. ספידרן תשבו. ירדתם חשוב פה. אין שום דפקטד. יודע מה, בוא נקרא לזה דפקטד, זה קצת מצחיק, אבל בעצם זה לא אלימות פיזית מרובה של דפקטד. יודע מה עכשיו זה אינפקטד? שנשמור על הכללים של הדיבור. הוא הביל אותי. בביצים זה הכי כואב, תראה לו ביצים. עשיתי את זה. הוא באמת מת לאחר מכן. אוי לא, זהירות. אני יוצא. היי! סורי. אל תצא, יש לנו עוד שעה לשחק במשחק הזה. אני מצטער בו. אחי, הדבר הכי מפחיד כאן זה רק שהוא יחבל לך מאחורי הדלת. עוד יודע מה, אני נכנס קודם. לא נפגעתי, לא נגעו בי. פתאום בא אליי אינפקטד מאחורי הגב. אחי, אני כזה... אוקיי, זה מקום שלא היינו פה. אוי לא, אני נוגע בהם. אני הולך לגעת בהם. ביי ביי. בוא אחריי. יצאתי. אל תצא. יצאתי כבר. זה חברים שלנו, אל תיגע. בוא. הנה, תראה. למה אני לא יכול למה יש לגעת כאן בהם? אנשים? היי! הוא נטש אותי! באמצע הסרטון! מה יש לך? נטשת אותי! אני מפחד. אין פה אף אחד, נכון? אני הולך למות כמו גבר. ריאל, אני הולך למות כמו גבר. אני הולך למות בפינת הגברים. זאת פינת הגברים שלי. תראה. אני לא הולך למות על ידי אינפקטד. נגמר הסרטון. לא, קודם אני אצא ואז נגמר הסרטון. עכשיו נגמר הסרטון. אני לא מת על ידי אינפקטד.